שלום כולם כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השני לתשיעי בפברואר 2019 שלום כולם ותודה שמקשיבים כאן אנחנו מדברים בעצם על מצב הרוח או מצב מזג האוויר השמימי, מעברים כוכביים אסטרולוגיים שמשפיעים על כולנו בני כל המזלות אני עושה קצת שינוי במסר שאני שולח כל שבוע אנחנו נפסיק לרדת ממש לכל יום ויום אנחנו נתחיל להתייחס יותר להשפעות ארוכות הטווח של מספר הימים גם כדי לקצר את התחזיות וגם כדי שהן יהיו מותאמות בעצם למי שצופה מסביב לכל העולם. אז איזה שבוע אנחנו נכנסים אליו? אנחנו מגיעים מזמן שהוא מאוד אינטנסיבי, מרובע בין מאדים לבין פלוטו, זמן שמאתגר אותנו ומוציא מאיתנו אגרסיות הרבה פעמים, מוציאים עליהם תגובות רגשיות הרבה יותר עמוקות והרבה יותר קיצוניות, הרבה פעמים זה מגיע מתוך תחושה של דחיפות, שמשהו מבעבע בפנים, אנחנו לא יכולים להמתין יותר, אנחנו חייבים לעשות משהו ולפעמים הכוח שבו אנחנו משתמשים הוא רב מדי. האינטנסיביות הזאת הולכת ויורדת, אבל הלוחמנות עדיין לא. כלומר, עד ה... בוא נגיד הרביעי לחודש, יש לנו איזושהי אנרגיה שהיא קצת יותר מדי אגרסיבית בשמיים, אבל אחרי הרביעי לחודש זה כבר נרגע. השני לחודש... הוא עדיין מאוד אינטנסיבי והרביעי עצמו אה, הוא ירח חדש. תזכרו שירח חדש כמו שאני אומר תמיד הוא זמן שאנחנו צריכים להיות יותר מודעים לאנרגיות שמתחלפות בתוכנו. בעיקרון העתיקים היו מאמינים שהזמן הזה של הירח החדש הוא זמן של החתמה אנרגטית שנשאר איתנו לאורך כל המחזור הירחי הקרוב של 28.5 ימים ולכן אם למשל ביום של הירח החדש בבוקר התעצבנתי, בימים הראשונים של החודש העצבים האלה יישארו. זאת הייתה האנלוגיה שהם אה, היו נותנים. ובאותה מידה אם עשיתי משהו נהדר סביב הירח החדש הזה, אם הרגשתי טוב, אם קרו דברים נפלאים, החודש הזה יסתמן באותם איכויות גם כן. אז לשים לב לספוג שאנחנו לקראת השלישי והרביעי וגם בחמישי לחודש אנחנו גם בשבוע שבו ונוס כוכב מערכת היחסים והסיפוק והערך והערך העצמי עומד במשולש לאורנוס המשנה בעצם הרפורמטור והמהפכן זה שהולך קדימה ולא מסתכל כל כך על ניסיון העבר וזאת היא באמת אפשרות נהדרת לחדש את מערכות היחסים שלנו זה לא אומר שאנחנו צריכים לעזוב את מי שאנחנו נמצאים איתו ולהתחיל עם מישהו חדש אבל זה אומר שאנחנו יכולים לקחת את המערכות היחסים שיש לנו. קודם כל, כן, אנחנו יכולים לפגוש אנשים חדשים בזמן הזה, בהחלט כן. אבל גם מערכות יחסים קיימות יכולות לחוות איזושהי התחדשות ויכולות לחוות ברק מחודש או כיול. מחודש, אחרי שהם קצת איבדו את המשמעות שלהם וקצת איבדו את הדרך שלהם. תרשו לעצמכם להיות גמישים ותזכרו שיש אנרגיה מאוד לעומתית בשמיים. מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית נצמד לאריס, אלת המדון והריבים, סוג של טיפוס פמיניסטי שלא אוהב לשים את האמת בקלות לפני אנשים, הוא אוהב לשים אותה על השולחן אבל שיהיה להם קשה לבלוע אותה. דיפלומטיות, זה מה שאנחנו צריכים בימים האלה, דיפלומטיות ולהבין שאם אנחנו רוצים שאנשים אחרים יבינו אנחנו צריכים לתת להם יד, לא לדחוף להם את העוגת קצפת הזאת בפנים. מרקורי במשושה לצדק, גם כן בימים האלה במדויק ביום ראשון, המון המון אינפורמציה, המון רעיונות, יכול להיות גם תזוזה מהירה קדימה, יכול להיות שינויים, לא מעט מזל, תקשורת שהיא טובה, בסך הכל זמן מצוין לדבר על דברים. Ee, זמן מצוין גם להתעסק בדברים רציניים עם העברה של אותה ונוס אל כוכב, אל כוכב, אל מזל גדי. ונוס בגדי היא הרבה יותר רצינית, היא שוקלת דברים לטווח ארוך והיא כבר קצת חוששת מהפוסט טראומה שלה בעניינים של מערכות יחסים, ערך, סיפוק של כסף אל עצמי, אל החיים שלי. האנרגיה הזאת עם ונוס תישאה איתנו במשך כמה שבועות והירח החדש הזה שנמצא ב-15 מעלות דלי, קודם כל אם אתם רוצים לדעת אם הוא ישפיע עליכם יותר תבדקו אם יש לכם משהו במפה סביב 15 מעלות דלי אריה שור או עקרב, מה שנקרא הצלב הקבוע וככה תדעו אם הליקוי הזה ישפיע עליכם יותר או לא, כל ליק... ליקוי, ירח חדש הזה ישפיע עליכם יותר או לא כל ירח חדש הוא זמן של התחלה מחודשת, הוא זמן של מחזור שנפתח שמנץ. כשזה קורה בצמוד לכוכב מרקורי, האחראי על הניווט שלנו קדימה והתקשורת, במזל לי, יש כאן אפשרות באמת לפריצות דרך רעי... רעיוניות, לפריצות דרך בחיים בכלל, בניווט שלנו קדימה. מבקשים מאיתנו להיות גמישים ולהתחיל מחדש, להרשות לעצמנו לצעוד איפה שמעולם לא צעדנו ולהיות מי שעדיין מעולם לא היינו. להאמין. שאנחנו עדיין יכולים להגיע אל החלומות שאותם כה רצינו לעצמנו כשהיינו קטנים. זה זמן שאנחנו בגלל הסטייה הרבה פעמים, שאנחנו מזהים בזמן הזה, בין המציאות שלנו... לבין החלומות שלנו אנחנו יכולים קצת להיות מדוכדכים, אנחנו יכולים קצת לכעוס על עצמנו, להגיד איך, איך מהילד הקטן שהבטיח לעצמו X הגעתי להיות המבוגר ש, שמבטא את ה-Y הזה, איפה, איפה, איפה כל הסטייה הזאת התרחשה לאורך הדרך, ואנחנו צריכים בזמן הזה להיות מאוד אדיבים אל עצמנו, מאוד נחמדים אל עצמנו. להבין שזה דווקא טוב שאנחנו רואים את הסטייה הזאת, שזה טוב שהספקנו גם הרבה בחיים שלנו, שיש אנשים שחיים כל החיים שלהם בלי להספיק את הדברים שאנחנו הספקנו, או בלי לראות את הסטיות שהם עשו לאורך הזמן, ובלי לקהל את עצמם, וזה שיש לנו את האופציה הזאת בכלל זאת ברכה, זה שאנחנו שמים לב לזה זאת ברכה, וגם אם העבודה היא רבה, כמה כיף שיש עבודה לעשות. בסך הכל אמרתי כבר בחמישי לחודש, האנרגיה מתחלפת. יש אנרגיה הרבה יותר נעימה, הרבה יותר קלילה, הרבה יותר חברותית בשמיים, שמטפחת תקשורת, שמטפחת חברה, שמטפחת קבוצתיות אפילו אפשר לומר. המון המון אנרגיה ביום שלישי. יום רביעי גם כן, תישארו גמישים, תכירו אנשים חדשים, תעברו חוויות חדשות, תאכלו אוכלים חדשים, תתאמו דברים חדשים בחיים שלכם, זה המסר שלי לימים האלה. תרשו לעצמכם לא להיות עצמכם קצת, כמובן לא לאבד את עצמכם לגמרי. חמישי, eh, הדברים קצת eh, eh, הופכים להיות טיפה יותר מדי, אמורפים, טיפה יותר מדי רוחניים או נקביים, יכולים להיות פסיביים מדי, אנחנו יכולים גם לרצות יותר מדי eh, להתענג סביב חמישי, שישי, לשים לב לקלוריות שאנחנו צורכים בזמן הזה. Eh, בסך הכל, שישי שבת הזה יכול להיות זמן להחלטות מהירות, יכול להיות זמן מצוין לטיולים ולנסיעות שלא חשבנו עליהם קודם, ובכלל זמן טוב לפתיחה של ערוצי ידע, לפתיחה של אופקים, לפתיחה של חוכמה. יש לא מעט, לא מעט אנרגיה כזאת בשמיים שיכולה באמת להעשיר אותנו, ואנחנו הולכים לקראת זמן שהוא מאוד הקטי בשבוע שלאחרי, כשאורנוס נצמד למאדים. אנחנו צריכים להיזהר משני דברים בעצם כבר בסוף השבוע הזה. אחד, לא לפעול באימולסיביות יתר. לא מרוב הרצון שלנו להתקדם, להתקדם בלי לחשוב מצד אחד, או להתקדם בצורה שהיא אלימה מדי, כוחנית, או לא מתחשבת באנשים, בקבוצה שהם מסביבנו. ודבר שני, שאנחנו באמת פועלים מתוך מניעים שהם חיוביים עבורנו. השמש גם נצמדת ללילית הירח השחור, ואנחנו עלולים לפעול בחיפזון ממקומות שהם לאו דווקא בריאים לאורך טווח. שהם לאו דווקא נכונים לנו לאורך טווח. אז שני הדברים האלה לשים לב באמת, במיוחד בסוף השבוע. כמובן, מי שרוצה או רוצה להצטרף לשיעורים פרטיים, ייעוצים אישיים, הכיתות שלי, אה, וגם אה, אה, ניתוחי מפות, כמובן, לפנות אליי טלפונית, הכי פשוט, אה, ותודה שאתם מפיצים את הסרטונים האלה, תודה שאתם משתפים אותם ומגיבים עליהם, ובכלל, תודה שאתם עושים דברים טובים. שיהיה לכם חיים ארוכים, שצגשגו, ותודה שאתם צופים כאן בועז פיילר. Lead